טוב, בעזרת השם בסייעתא דשמיא, נתחיל את הפרשה. אנחנו מתחילים חומש חדש, פרשה חדשה, חומש מאוד מרתק, חומש שמות, חומש הגלות, הוא קורא לו הרמב"ן, ויש פה דברים נפלאים, יסודות לחיים שאפשר להוציא מהפרשה הזאת. תחילה, נתבונן בכמה נקודות שדורשות באור, כדי שבאמת נבין את כל העניין. התורה פותחת, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים, העת יעקב, איש וביתו באו, ראובן, שמעון, לוי ויהודה וכולי וכולי וכולי. כולם יודעים שהשעבוד מתחיל במצרים. שאלה הראשונה שכל אחד צריך לשאול את עצמו, שאלה כזאת. למה דווקא אנחנו? הגזרה הייתה לאברהם אבינו, ועבדו ועינו אותם 400 שנה. לאברהם אבינו היה שני בנים. היה לו מה? היה לו את יצחק ואת ישמעאל. אז למה אנחנו? איפה ישמעאל שיישא בעול של ועבדו ועינו אותם? מה איתו? את השאלה הזאת שואל המדרש. אומר המדרש, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים, אבל לא ישמעאל ויצחק אחים היו, יעקב ועשיו אחים היו, ולמה לא ירדו לא ישמעאל ולא עשיו? אומר המדרש תשובה על פי משל. אומר, היה איזה אחד לבא כסף מהמלך. לאחר ימים נפטר הלווה והניח שני בנים. עכשיו, מתוך השני בנים האלה, בן אחד ברח, השני נשאר. למי הולך המלך לגבות את החוב של ההלוואה? למי שנשאר, מי שברח, ברח. אומר לו אותו משמש לפניו, ממך אני גובה את הכל החוב, שהתחייב לי אביך. אמר לפניו, מה, בגלל שאני שימשתי לפניך, הפסדתי? אמר לו, לא, חכה. שכר גדול אני נותן לך, למה? ברגע שאני אתפוס את אח שלך, אני אמסור אותו שהוא יהיה עבד שלך. הבנת? אומר לעתיד לבוא עם ישראל, מה שנקרא, חטפו את כל השיעבוד, ועבדו ועינו אותם 400 שנה. איפה ישמעאל ברח? אבל הוא יהיה עבד שלנו. הוא יהיה עבד שלנו, ועלו משיעים בארץ גם לשפוט את הרסב. ועל ישמעאל נאמר, ועל עשיו כתוב, את אחיך תעבוד. אז זה אומר, קודם כל, זה הסיבה באמת למה אנחנו, מה שנקרא, חטפנו את זה. עוד דבר ידוע שבספר המקובלים אומרים, דיברנו על זה פעם בהרחבה, בזה אנחנו נמצאים בתקופת השובבים, זה הכל קשור לעניין של ניצוצות שנפלו מהאדם הראשון במשך 130 שנה שהוא פרש מאשתו, ובעצם כל התיקון הזה של אותם ניצוצות, ככה מסבירים המקובלים, זה מתי? במצרים. זה כל הוועבדו ועינו אותם, כל הוימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. כל העניין הזה של השיעבוד זה הכל בעצם לא לתקן. עכשיו אומר בהתחלה, אומרים המקובלים, בהתחלה הם באו בגלגול של דור המבול ודור הפלגה. דור המבול לא צריכים לתקן, זה היה עניין, מה שקשור לעניין של אדם הראשון, זה היה קשור לעניין של השחדת הזרע. ויכול יצאו ממנו ניצוצות של זרע, ולקחה את זה אותה פלונית, מובא בזוהר הקדוש באריכות דברים. פעם דיברנו על זה בהרחבה. אבל מה, כנגד ה-130 שנה האלה היה צריך גם כן שיעבוד, שישעבדו בהם. אז קודם כל באו בדור המבול. דור המבול, מה אנחנו יודעים? השחיתו את זרם, נכון? קלקלו. באו, היה דור הפלגה, מה היה דור הפלגה? גם כפרו בעבודה זרה. בקיצור, מה קרה? היה צריך לבוא ולתקן במצרים על ידי שיזרקו את התינוקות ליאו, שזה היה כנגד הדור המבול, ועל ידי שישימו, צערנו הרב, ילדים במקום הלבנים, מה שהם שמו שם, זה העניין הזה של השיעבוד שהיה קשור לעניין של דור הפלגה. וככה בעצם לבוא ולתקן, ובעצם אנחנו הבנים, עם ישראל, הם בעצם אותו תיקון של אדם הראשון. עכשיו הוא אומר, הבאים מצרימה. האותיות מצרימה זה מאוד מעניין. כתוב הבאים מצרימה. אז השחל התורה אומר דיוק מאוד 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 יפה. אומר, תראה, איך כותבים מצרימה? אומר, מם פתוחה והי בסוף, נכון? שתי האותיות האלה, המם היא פתוחה וגם ההי היא פתוחה. לרמז שבהתחלה שעם ישראל ירדו למצרים, מצרים הייתה פתוחה, בואו כנסו, אין שום בעיה, יש לכם את ארץ גושן, שבו, תאכלו, תשתו, אף אחד לא שיעבד בהם. אבל מתי התחיל השיעבוד? אחרי שיעקב ובנה ויוסף, וימות יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא, התחיל שיעבוד גדול. מה קרה? המצרים הפך להיות מצרים. מה זה מצרים? המם היא פתוחה. אתה רוצה להיכנס, אין בעיה, כנס. אבל המם הסופית סגורה, אתה סגור. כל מי שנכנס למצרים, אומר המדרש, לא יכול לצאת. למה? אומר המדרש, נכון? אומר המדרש, מה שמשה אומר, שמה?
אומר, אין עבד יוצא ממצרים שסתומה בכל מיני חישופים. למה? מה עשו הם המצרים? אומר, עשו 10 פתחים, ועשו בכישוף על כל פתח צורה. עכשיו, צורה של חיות. בצורה אחת הם עשו צורת סוס. בפתח אחר עשו צורה של חמור. בפתח אחר עשו צורת כלב. וכן בכל פתח עשו צורה מהצורות. עכשיו, מה העניין? אומר, ברגע שיברח אחד מהעבדים, מה קורה? אותו כישוף, אותו אריה נובח עליו. אותו כלב נובח עליו, או אותו צורה, עכשיו סוס גוער, ואז ידעו המצרים, כמו להבדיל, כן? שונה, היה, אתה יודע, אחד בורח, אז יש היום איתורה, כולם קולטים אותו. רק בואה, פתאום כל הזקות נחילות לצפצף, יש בו מישהו שבורח. אז מה היה הזקה של המצרים? הצורות האלה, הכישופים האלה. עכשיו אומר, עכשיו תבינו, מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה הקדוש ברוך הוא שהם יצאו מאיזה פתח של הכלב, ועכשיו הכלב, רק רואה אותך, הוא נובח. אמר הקדוש ברוך הוא, אני יוציא אותם, את כל עם ישראל, מהפתח של הכלבים. ומה נאמר, ולכל בני ישראל, לא יחרץ כלב לשונו. אז הכלב לא נבח. הצורה, גם הכישופים, הקדוש ברוך הוא ביטל להם את הכל, באותו רגע. אז הכלב לא נבח, ולא רק זה. הוא אומר, ולכל בני ישראל, לא יחרץ כלב לשונו, למאיש ועד אישה. זאת אומרת, גם כל הצורות שם, כל צורות הבהמה, אף אחד לא נבח. למה הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל? אז זה אומר, זה ירון יפה, אומר מצרים, אתה נכנס, רוצה לצאת, אבל בסוף קשה מאוד לצאת משם. זה סגור. והקדוש ברוך הוא בכל זאת הוציא אותם. עוד רעיון יפה שהוא אומר, אומר הקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבנו בסנה. מה זה סנה? סנה זה קוצני. מה הרעיון בסנה? הוא אומר סנה, אם תשים לב, הקוצים שלו עשויים בצורה כזאת, הוא אומר הם כפופים למטה. מה זה כפופים למטה? להכניס את היד אתה יכול להכניס. אבל כשאתה בא להוציא כל הקוצים על היד. מה הרעיון בזה? הוא אומר, בא להגיד, הקדוש ברוך הוא בא להגיד למשה רבנו, אתה יודע איפה עם ישראל? הם נמצאים במצרים כמו בסנה, שלהיכנס, יכלו להיכנס בקלות. אבל עכשיו שרוצים לצאת, זה קוצני. קשה לצאת משם. אתה תראה שמשם אני הולך להוציא אותם. מהמקום הזה, ביד אומה כזאת. אומר עוד, למה נגזר הגלות במצרים? אז אומר, כמה תשובות יפות מאוד. יש דברים שאנחנו ככה לפעמים שואלים את עצמנו כל מיני שאלות, אנחנו צריכים לדעת את התשובות. למה דווקא במצרים? אז אומר כמה תשובות. ולמה בניו? למה אנחנו הבנים של אברהם אבינו? אז אומר, הקדוש ברוך הוא בחן את אברהם אבינו בעשרה ניסיונות, נכון? למה? בסופו של דבר לתת לו מה שנקרא את השכר על זה שעמד בניסיונות. אומר ככה, הקדוש ברוך הוא רצה לבחון אותנו, עם ישראל. איפה? איך אנחנו נהיה במצרים, בארץ שדומה, זוהמה, זימה ותועבה? ואיך שאנחנו נשמור על הקדושה שלנו. שבטי יה, עדות לישראל. למה להראות לכולם, יבואו הגויים ואיתנו, למה אתה אוהב את עם ישראל? מה זאת אומרת, למה אני אוהב את עם ישראל? ראיתם איך הם היו במצרים ואיך הם יצאו? ראיתם? בגלל זה אני אוהב אותם. עוד דבר, הוא אומר, דבר מאוד יפה. הוא אומר, עם ישראל צריכים לקבל את התורה. מה זה תורה? תורה לכאורה זה עבדות. לכאורה זה... אין חופש בזה. אני, למשל, שבוע שעבר, אחת המשימות שהיה לנו, היה שאלה. שהוא שואל אותי, זה שהיה איתי, הוא שואל אותי, לכאורה התורה מגבילה אותנו. לכאורה, איפה החופש? אנחנו רוצים חופש, אנחנו רוצים זה, לצאת, לבלות, זה, התורה גובלת אותך. מה התשובה? אז עניתי לו, קודם כל, תדע לך, ההגבלות, נכון שזה קשה, אבל כל הגבלה היא לטובתנו. כל ההגבלה שנעשתה היא לטובת האדם, לא לרעתו. מה, אתה קונה עכשיו... מכונת כביסה. יש לך הוראות יצרן. מה הרעיון? מה הוראות יצרן? איך לעבוד איתה? עכשיו, מגבילים אותך. בא לי, לא יודע מה, לשפוך עכשיו אבקת כביסה מסוג כזה וכזה. למה אני צריך לקנות אבקת כביסה יקרה או מרכך כזה? לא בא לי עכשיו להשקיע כסף לקנות מרכך. אדוני, לא תקנה מרכך. מכונה שלך תתקלקל. אבל אני מוגבל. אין מה לעשות, אדוני. כל דבר מגבילים. אבל ההגבלה נעשתה לטובתך. אנשים, הרבה אנשים טוענים על שבת. לכאורה שבת מקבילה. אז קודם כל, יבוא השואל, אם, אני אומר לכם כבר דבר אחד, יבוא אחד, ישאל אתכם, שאלה כזאת. תגידו, מה זה התורה הזאת? מה זה שבת? אני מרגיש מוגבל, אני רוצה לצאת עם כל המשפחה. קודם כל, תשובה שאתם צריכים לענות לו, אדוני, אם אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, אפשר להתחיל לדבר. אם אתה לא מאמין, אז קודם כל צריכים לדבר איתך על אמונה בקדוש ברוך הוא. זה אחד. אתה אומר שאתה כן מאמין בקדוש ברוך הוא, אתה מרגיש את הקושי? אז בוא נדבר איתך על שבת. תחיל סיצר להסביר לו מה זה שבת. הם לא מבינים מה זה שבת. רק מי שמבין מה זה שבת, מה זה תענוג, מה זה עונג שבת, רק הוא יכול לתפוס ולהבין
שההגבלה הזאת היא לטובת האדם. וככה עניתי לו. אמרתי לו, תשמע, אתה עכשיו מגיע לבית מלון. יש אנשים שמשלמים כסף להגיע לבית מלון, הם מפקידים את הפלאפון שלהם, הם שמים את הכסף שלהם בתוך כספת, והם אומרים, באתי לבית מלון כדי להיות עם המשפחה. אני רוצה להיות עם המשפחה שלי. לא רוצה להתעסק בפלאפונים, לא רוצה לגעת בכסף, לא רוצה זה, אני רוצה נטו עם המשפחה שלי. שיהיה לי כיף, שאני אוכל לשוחח איתם, שאני אוכל לבלות איתם, שאני אוכל לצחוק איתם, שאני אוכל לרקוד איתם. לא רוצה את ההגבלה הזאת. הקדוש ברוך הוא נתן לנו בכל יום שבת את הבית מלון. כשאתה שם את הפלאפון בצד, אתה שם את הכסף בצד, יש לך יום המשפחה, יום האם, יום הילד, יום האב. אצל הגויים אין יום האב, כן? זה בצד. אתה מקבל יום האב, אבות ובנים, יושבים. זה יום משפחה. כולם מקבלים צומי. האישה יש את חייל מימצא, הילדים מקבלים את זה. אתה יושב איתה, אתה יודע איזה תענוג זה? אתה יודע איזה תענוג, אז מה אתה רוצה? לצאת לים יום למחרת? אתה יודע כמה אנשים סיפרו לי, אנשים לא דתיים, שזה שהם כבר נהיה להם כבר חוק וקבע לצאת לים כל שבת בבוקר. הבעל כבר נמאס לו. די, עוד הפעם, עם כל המשפחה, עם כל המשפחה שלך, עם כל המשפחה שלי, וזה, ועד ששמים את המזוודות, וצועקים על הילדים, ותדתה, ואוי, אוי. הבעל כבר אומר, די, בוא, אני רוצה לנוח. אני חשבתי שאני באתי לשבת. באתי לנוח, שבת מנוחה, אנחנו ננוח מהעבודה. לא, האישה, מה? אבל לא נלך לים, אז מה? אז מה, נהיה תקועים בבית? אז מה נעשה בבית כל השבת? מה, הילדים שגעו אותנו? מה נעשה איתם? איך נעביר איתם את הזמן? מה נעשה איתם? אז למה תעשו איתם? אם תתחילו לשמור שבת, אתם תראו שיש הרבה הרבה מה לעשות איתם. סעודת שבת, זמירות שבת. סעודות שבת, סעודות, לשבת עם הילדים, שחק איתם אחרי זה, זה משחק. אני בליל שבת תופס את הילדים ואומר להם, עכשיו אנחנו עושים הצגה פרשת שבוע. הצגה פרשת שבוע, להמחיש. אני אומר, הבת שלי, את תהיה שרח בת אשר. אני אומר, הבן שלי, אתה תהיה יוסף, ואתה תהיה פרו. יאללה, קדימה, בוא נעשה את ההצגה. שרח בת אשר, את מנגנת, זה ממחיש לילדים, או לילדים נהנים מזה. זה נהיה להם חוויה, פרשת השבוע. שבת, אנחנו צריכים כל הזמן להתחיל לעשות, כל שבת אני צריך לעשות להיות במים, ולחלק להם תפקידים. עכשיו זה כבר לא קשה, כן? זה כבר כולם מכירים את הסיפורים, את הזה, את השיעבוד ואת העבודה במצרים. אבל אתה יושב עם הילדים. שבת בבוקר, אתה הולך לבית כנסת. מה יש לך לעשות בבית? אתה הולך לבית כנסת, לוקח את הילדים איתך. זורקים סוכריות, אתה יודע איזה כיף. סעודת שבת. אני מרגיש שהשבת, לא שאין לי מה לעשות, אלא שהיא עוברת לי כל כך מהר, שאני לא מספיק. שאני לא מספיק להרגיש שאני נהנה מהשבת, כבר השבת יוצאת. אם אתה יודע מה זה טעם השבת, אתה הולך עם הילדים, הילדים הולכים לתהילים, תהילים פה, אחרי זה אבות ובנים, אחרי זה זה, כבר סעודה שלישית, כבר צריכים לצאת. השבת עוברת. אבל אם היה לך מה לעשות בשבת, אתה לא יודע מה זה שבת, אז באמת אתה מרגיש, בוא נקרא, זה, כובל אותי, זה, ועצבים וכל הדברים, ומה נעשה עם הילדים? קודם כל צריך להגיד להם, תבואו תתאמו את הטעם של השבת. תתאמו את טעם השבת, אתם לא תרגישו מוגבלים. הקדוש ברוך הוא עשה את זה לטובתנו. וכאן אני חוזר לשאלה שלנו. איך עם ישראל יקבלו את התורה? הרי לכאורה היא מקבילה, זה עבדות לכאורה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם תהיו עבדים במצרים. ואחרי שתהיו עבדים במצרים, אז תתרגלו מה זה להיות עבדים. תתרגלו לקבל פקודות שאומרים לכם, עכשיו עושים ככה, עכשיו לא עושים ככה, עכשיו זה, עכשיו אתם לא יכולים ללכת לישון. התרגלתם? יופי. אני השם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוקים. הוצאתי אתכם כי הייתם עבדים במצרים. עכשיו אתם תהיו עבדים שלי, מהקדוש ברוך הוא. עכשיו יהיה לכם קל הרבה יותר לקבל את התורה הקדושה, שהיא מגבילה אתכם, כביכול, כי התרגלתם. לכן התורה כל הזמן מזכירה את יציאת מצרים. למה? תזכור שהיית במצרים עבד, והתרגלת לקבל עבדות, עכשיו תקבל עבדות של הקדוש ברוך הוא, ועד רבה, תהיה עבד השם. עבד השם, זה נאמר על משה רבנו. חושבים שמשה רבנו נפגע מהתואר הזה? היום אנשים חולמים שיהיה להם תואר כזה, עבד השם. בכל ביתי נאמנו. נסיים באיזה משהו. היה איזה חכם גדול, מקובל. קראו לו רבי מנצור בן שמעון. מקובל גדול. זכר צדיק קדוש לברכה. הוא ביקש לכתוב על המצבה שלו מילים פשוטות. פה נתמן עבד השם מנצור בן שמעון. זה מה שהוא ביקש. זה התואר הכי גדול שיכול להיות האדם. עבד השם. בכל ביתי נאמנו. יהי רצון שנזכה להיות עבדי השם. אמן ואמן.